הולכת להראות לך מה אני רוצה לבנות. תראה, זה, וזה כאילו נראה חביב חמוד, אפילו כתוב רק 326, ואז יש פה את הדף הוראות, וואו, ואז יש גם צד תרלול שני, ואז תראה כמה חלקים, ואמא שלי כפרה עליה מינה את הכל לכל דבר. אנחנו כבר כמעט חצי שעה על זה, ותראה מה בניתי עד עכשיו, וגם זה הרגליים שלה, וגם הם לא כאלה נכונות. תודה. שלב 8, עכשיו הדבר הבא אני זה לבנות לה את הראש, אז אני צריכה להתחיל מחדש. נכון שאתה גאה בי? אב 15 טילילי, יש לה כבר עיניים טילילי וגם לחיים ולשון לב 17 לילה פפם שבו דייזי נראית כמו שטן ולי כבר אין גב, כל אחד והיתרונות שלו. אין לי כוחות אבל אני לא רוצה לסיים עם זה. רגע גורלי בחיי, הראש של הנודניקית הזה מורכב ולקח לי איזה 3 שעות נראה לי. עכשיו נחבר לרגליים ונקבל את יום. צילה מוכנה ואני רוצה אותה לקחת ולשבור. תראה מה קרה פה, איזה דבר.